תגביר אותם, אז גם קצת. אם יש משהו שמסמן את חגיגות חג ההודעה וכריסמס לאמריקאים, זה החלונות המסורתיים של חנות מייסיס, בלוק שלם ליד השדרה השישית, שהופך בבת אחת למין מלכודת מפתה של שופינג, בזכות חלונות הראווה המושקעים שלו. זה מעורר קנאה, האמת. חנות הדגל של מייסיס בניו יורק קיימת כבר 157 שנים. חלונות הראווה שלה נבנים במיוחד לקראת החגים, שילוב של בובות ומנועים והכל זז ומנגן. כל שנה בוחרים שם נושא, הפעם חוגגים יובל 50 לדמויות האהובות סנופי וצ'רלי בראון. זה דורש חודשים של תכנון וביצוע, כבר מרחוק כל ילד וגם אבא ואמא יודעים שכדאי להתקרב. כל אחד מחלונות הראווה הוא מחווה לאחת הסצנות של הסרט, סנופי וצ'רלי בראון, פינאץ, שיוצא בתחילת דצמבר למסכים. I can't believe I'm about to talk to the new girl. זה כמו לוח מודעות ענק, יותר מ-15,000 איש מצמידים את האף לזכוכית ליד החלונות האלה בכל שעה. אם לא ייכנסו פנימה לקנות, סביר שלפחות יגיעו לקולנוע, עסקה מצוינת לכל הצדדים, ככה זה בעונת החגים. My naturally curly hair! הסרט הזה יוצא גם בארץ. כאילו, מתעלם, נכון? בוא נמשיך להגיד. מצאנו מחליף לקורין. נכון. חמודה. את לא יכולה לקחת אותו לילדה. למה? לא יכולה לקחת, יש לכם הזדמנות. הרגע, למהירי ההחלטה. כנסו לאינסטגרם או לפייסבוק שלנו. אולי תצליחו לקחת את זה סנופי מקורי, בובה ענקית, שהגיעה אלינו מהאולפנית בהוליווד, היא יצאה שם לכבוד הסרט. תראו, לא תאמצו את מאמי שלנו. ואת לירון, אנחנו היום לירון וסנופי בכרטיס אחד. נכון, זאת מאמי שלנו. בדיוק. אולי סנופי יש לכם, תענו על שאלה, בקיצור אולי יש שלכם, אנחנו קצת מקנאים. מתי אני יכולה כאילו להמשיך לשבת?